שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד השעה 7 עם כל ענייני היום. מליאת הכנסת אישרה היום את הכפלת הכנסות למפירי הסגר. בינתיים, לוויית ענק בהשתתפות אלפי חרדים בירושלים. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. שבוע חדש, ירידה בתחלואה, אבל גם תמונות מדאיגות של התקהלות בלוויות של חרדים בירושלים. כן, זה ממש נראה כמו מרד החרדים, אלפים אלפים יושבים, יוצאים מבתיהם להשתתף בלוויה של הרב סוליבייצ'יק. זו לוויה שהייתה אולי הערכות, ידעו שהיא אמורה להתקיים, רק נראה שלא היה מספיק, הייתה מספיק הערכות, גם מבחינת הדוחק והצפיפות ושמירה לנהלים וההנחיות. אנחנו שומעים היום לאורך כל היום את, את הצד החרדי שטוען, אבל למה בבלפור מותר, ואת החילונים אולי, אם תרצו, שאומרים למה הם עושים כך. ובכל אופן אפשר אולי להגיד שיש הבדל גדול בין הפגנות בלפור ובין הפגנות הללו. לא מדובר עדיין בהפגנות של אלפים, כפי שראינו במפגן הלוויה האחרון, כאשר מדובר בצבר תחלואה מאוד גבוה, כן, בחברה החרדית. יושבים עומדים בצפיפות מאוד מאוד גדולה, וכמובן שיש כך ביקור גדולה מאוד מאוד, גם בתוך החברה החרדית וגם בחברה הכללית. כן, ואם יש איזשהו נתון חיובי להיום, שליש מהישראלים מחוסנים. כן, בואו ניתן לך אולי ארבעה נתונים מעניינים של הבוקר שמגיעים בתחום הקורונה. אחד, מספר המונשמים ירד מתחת ל-300, אנחנו ב-298, היינו בשיא רק לפני כמה שבועות של 350. יש גם המשך ירידה קשה במספר החולים הקשים, אנחנו עומדים על בסביבות 100 חולים קשים נוספים. זה נתונים מעודדים שמסבירים אולי על איזושהי מגמה, וגם סימנים של בלימה במספר הנפטרים. בשבת 23 נפטרים, שישי 41, חמישי 47, רביעי 63, ואני מזכיר עכשיו יום ראשון בשבוע שעבר, עמדנו על כ-75 נפטרים חדשים בתוך יממה אחת, והבשורה באמת המשמחת ביותר, חצינו את הרף של 3 מיליון מתחסנים במנה הראשונה, 1.7 במנה השנייה, ומתוך אותם מתחסנים במנה השנייה, אנחנו מדברים על כ-82% ב-60 פלוס שהתחסנו. המספר הזה בהחלט טוב, אבל גם הוא מסביר על אולי, מצביע לסוג של עצירה, סוג של תקרה שלה הגענו במספר ה-60 פלוס, על 82%. זה בהחלט לא מספיק, אנחנו בשביל לפתח חסינות, בשביל לפתח עמידות בפני אותם אוכלוסייה שהיא הנפגעת העיקרית מקורונה, חייבים לפחות 95% התחסנות, כך שבמקביל למאמצים בקרב הצעירים כעת לחסן אותם יותר, אני חושב שצריך מאוד מאוד להקפיד ולשים לב שלא עוצרים בבני ה-60 פלוס, בעיקר בנתונים הללו, בעיקר ב-85%, זה בהחלט לא מספיק. כן, ומה קורה כרגע עם הערכת הסגר? ככל נראה, הממשלה אמורה להתכנס ממש בשעות הקרובות כבר להתחיל ולדבר על הסגר, שעדיין משא ומתן בין כחול לבן שדורשים להאריך את הסגר בכמה ימים ולפתוח אותו בהתאם דיפרנציאליות של הרמזור. מנגד, משרד הבריאות וגם שר הבריאות אומרים לא יקרה או סגר מלא למשך שבוע נוסף, או לפתוח את הכל. אנחנו יותר לא משחקים משחקים של בכאילו, וכאשר יולי אדלשטיין, שר הבריאות, אומר היום בכנסת, שמבחינתו ההבנה היא שאין מציאות לסגר דיפרנציאלי, לא בשלב הזה, לא בהיקפי התחלואה גבוהים כמו עכשיו, דיפרנציאליות פשוט לא תעבוד, כאשר 92% מהיישובים יש בהם תחלואה גבוהה מאוד של קורונה. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. תודה. אנחנו, אמן, אנחנו עוברים עכשיו לזירה הביטחונית, ניסיון פיגוע היום ליד גוש עציון. קובי פינקלר, פרשננו הביטחוני, מתי מפרטים? כן, ליטל, אנחנו שוב מדברים על ניסיון פיגוע, ברוך השם שקשל. בתוך שבוע ימים אנחנו רואים שני ניסיונות פיגוע מאוד משמעותיים. האחד היה בשבוע שעבר, בסוף השבוע שעבר, בצומת גיטאי אביסר, אז מפקד העמדה ירה במחבל וחיסלו, וכך קורה גם הבוקר הזה. נחזור לסביבות השעה 8 בבוקר, מחבל תושב בית אומר, כפר מרצחים ידוע, מתקרב לעבר עמדת צהל בצומת גוש עציון, צומת מועד לפורענות מזה הרבה זמן, אבל הפעם הוא לא מגיע עם סכין אחד, אלא עם קנה ארוך, שאליו מחוברים 3 סכינים, כאשר כל כוונתו הייתה לדקור ולרצוח כמה שיותר יהודים וחיילים. המפקד בעמדה הזו יורה במחבל הזה כאשר הוא מבחין בו מקרוב, מביא למותו, מביא לחיסולו, בכך גם מונע המשך רצח של יהודים ותושבים נוספים בגזרה הזו של צומת גוש עציון. ניתן את כל הכבוד לגדוד נחשון מחטיבת כפיר. בהחלט אירוע שמסתיים בשלום, בהחלט צהל פועל בצורה נכונה, כי כל מה שאומרים לי בשבועיים האחרונים בצהל,
זאת עובדה שטרור המחבלים ביהודה ושומרון הולך ומתעצם, לכן גם שינו את הנהלים, לכן גם ההוראות לפתיחה באש מאוד ברורות. ברגע שאתם מזהים אפילו ממרחק מחבל, מיד תירו בו על מנת להורגו, וכך עשו בשני המקרים האחרונים. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, תודה רבה. תודה. עוברים לזירה הפוליטית. ביום חמישי ייסגרו הרשימות לכנסת. הלל ביטון רוזן כתבנו, אבי ניסנקורן פורש מהחיים הפוליטיים, וחולדאי מודיע שלא יתמודד ברשימה עצמאית. כן, אז זה באמת אולי אחת הפרישות המהירות ביותר שראינו בשנים האחרונות בפוליטיקה הישראלית, לאחר שאבי ניסנקורן עובר מכחול לבן למפלגת הישראלים, מתפטר מתפקידו כשר המשפטים, ויש שיגידו שבגללו מדינת ישראל הולכת לבחירות. למעשה הוא מודיע על עזיבת רון חולדאי ומכריז על פרישה מהחיים הפוליטיים. זאת ועוד, יש גורמים בסביבתו שטוענים, אל תהיו מופתעים אם גם הפרישה הזאת תהיה מהירה מאוד, וכבר בימים הקרובים אולי נשמע על כך שניסנקורן חוזר במפלגה אחרת. מעניין מאוד. ומה קורה בינתיים בציונות הדתית? האם שם גם יהיו איזה שהם חיבורים? כן, אז אתמול יושבת ראש הבית היהודי חגית משה, למעשה בריאיון כאן בחדשות 20, אומרת, היא לא פוסלת מסע ומתן עם נפתלי בנט וסיעת ימינה, במידה והמסע ומתן עם סמוטריץ' לא יצלח, ויתרה מכך, אם כן המסע ומתן יצלח עם סמוטריץ', היא תעשה מה שהיא יכולה בכדי לחבר לאיחוד הזה גם את איתמר בן גביר, ראש עוצמה יהודית, שהבוקר הודיע על איחוד עם מפלגת נועם. הלל ביטון רוזן כתבנו, תודה רבה. תודה. שלוש מערכות בחירות צפויות בחודשים הקרובים בזירה הפלסטינית, והן עלולות לטרוף את הקלפים ולעצב מחדש את יחסי ישראל והרשות הפלסטינית. ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, ישראל מאיימת על הרשות שלא לרוץ עם חמאס ברשימה אחת. אכן ליטל, שלוש מערכות בחירות, הראשונה מיד באמצע פברואר ללשכה המדינית של חמאס, בחירות פנימיות, לאחר מכן 22 במאי הבחירות לפרלמנט הפלסטיני, וכפי הנראה ב-31 ליולי גם הבחירות לנשיאות. מספר התפתחויות של הימים האחרונים, חמאס מחליטה שלא לדחות את הבחירות שלה, אלא לקיים אותן החל מ-10 לפברואר, בתוך כחודשיים, ולסיים את הבחירות לארבע ההנהגות השונות שלה, בואכה הלשכה המדינית. בהתפתחות השנייה נאמר, הג'יהאד האסלאמי מפתיע למדי, אבל בג'יהאד האסלאמי בוחנים אפשרות להשתתף גם בבחירות האלו לפרלמנט הפלסטיני, בין אם על ידי הרצת פעילי ג'יהאד ברשימות של החמאס, או על ידי תמיכה ברשימות החמאס בלבד. במהלך סוף השבוע אנחנו שומעים ממספר פעילי חמאס על איום ישראלי. זה למעשה ביטוי למעורבות ישראלית בצורה ישירה למדי בבחירות הפלסטיניות. טוענים פעילי חמאס, הוזמנו על ידי השב"כ הישראלי לחקירות, או שקיבלנו טלפון אזהרה לבל נתמודד בבחירות האלה. בין השאר שמענו את זה מנאף ברגותי, מחתם אמר, מהראשים של הנהגת החמאס ביהודה ושומרון. ברשות הפלסטינית צריך לומר, מבינים שלפי שעה ישראל איננה עונה לתביעתם לקיים בחירות במזרח ירושלים, אבל יותר מכך אומר ג'יבריל רג'וב בטלוויזיה הפלסטינית, שגורמים בארצות הברית וגורמים בישראל אותתו לרשות לבל תרוץ ברשימה אחת עם החמאס, ויתרה מזאת גם מתנגדים לאחדות שמנסה רג'וב להוביל בין החמאס לבין הפתח. מה שאומר שבמהלך התקופה הקרובה עלולה ישראל למצוא את עצמה מול מערכת פלסטינית אחרת בהשתתפות חמאס ואולי הג'יהאד האסלאמי בהנהגה שנולדה מתוך הסכמי אוסלו. כן, ובטח שממשל ביידן שם ברקע לא ממש עוזר לכל הדבר הזה. ברוך ידיד, תודה רבה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם שני הפרשנים שילוו אותנו הערב. נדבר על כל ענייני היום, אל תלכו לשום מקום, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו לשאר ענייני היום עם הפורמט החדש של התוכנית. בכל יום ילוו אותי שני פרשנים אחרים, ילוו את המשדר, יחוו דעה על מה שקרה היום בארץ ובעולם, והשניים שמתארחים כאן בפורמט הבכורה הם איתמר פליישמן, איש התקשורת ועורך העל, ונועה חסידוב, יושבת ראש צעירי מפלגת העבודה. מה שלומכם?
מעולה, מה אצלך, ליטל? אני בסדר גמור, שבוע התחיל, הרבה עניינים פוליטיים לפנינו. אין לה ליום ראשון, את תמיד אומרת. אהלן, ליטל, כיף להיות פה, ממש. אתם מוכנים לאימות? בטח, מוכנים, מוכנים. אנחנו מתחילים. בבתי החולים המצב מאוד קשה. מצב שעוד לא היה כמותו מאז פרוץ המשבר. יותר מ-1,100 חולים קשים במחלקות הקורונה, מתוכם גם מאות חולים במצב קריטי, מונשמים או נמצאים בטיפול נוסף זה או אחר. בלי ירידה משמעותית במספר הזה, בלי ירידה משמעותית במספר המאומתים היומי, שבהכרח מביא גם עוד חולים מאושפזים ועוד חולים מאושפזים, אנחנו לא נוכל להפסיק את הסגר. כן, אז הממשלה תדון היום בהערכת הסגר והמשך סגירת השמיים. ראש הממשלה צפוי לאמץ את המלצות משרד הבריאות שדורש להאריך את הסגר בשבוע ואת סגירת נתב"ג בשבועיים נוספים. גנץ מצידו תומך בפתיחה דיפרנציאלית, מתונה, בהתאם לנתוני התחלואה וההתחסנות. איתמר, אנחנו רואים איזושהי ירידה בתחלואה, צריכים להאריך את הסגר הכולל? ירידה קלה ביותר מאוד, ואתמול גם הייתה סוג של עלייה קטנה במקדם ההדבקה, למרות שהיה מספר מאוד קטן של בדיקות. חייבים להאריך, מה זה חייבים? אין ברירה. הסגר הזה צריך להישאר על מקומו, לפחות בשבוע, שבועיים הקרובים, ואז אולי אפשר לחשוב על מה שגנץ אומר בקטע של הסגירה הדיפרנציאלית, למרות שגם בשבועיים השבוע הוא בטח ישנה את דעתו בקשר לזה עוד כמה פעמים. לצערנו, כמו שאדלשטיין אומר, המצב קשה מאוד בבתי החולים, כל מי שמדבר עם רופאים, אחיות, נחשף לעניין הזה, צריך לעצור את זה. אני לא יודע בדיוק איך, אבל סגר נראה הגיוני. אז אני רואה נועה שאת מעננת בראשך בשלילה. השאלה היא מעבר רק לסגר. השאלה היא איך עושים את הסגר. לא מספיק לסגור אנשים בבתים ולגרום לכך שמערכת הבריאות תקרוס עוד פעם ועוד פעם. צריך לדאוג לאנשים. צריך לטפל בנפגעי הקורונה, לדאוג לכך שהם יצליחו להישאר בבית ולא יצטרכו לפתוח את העסקים שלהם בצורה בלתי חוקית. צריך לדאוג לכך שמערכת הבריאות תישאר איתנה וחזקה. להעצים אותם, בין אם זה כלכלית, מבחינת שעות, מבחינת אנשים וכוחות של הצוותים הרפואיים. כן. זה לא אפשרי להשאיר את זה בצורה הזאת. מה עושים עם כל הישראלים שנתקעו שם בחול? אלפי ישראלים נתקעו בחול בלי אפשרות לחזור? לא ברור. אומרת את זה כאילו זה משהו רע. נשקע בחול ואין לו איך לחזור. שבר הלב עליו. הוא ביי סיישל, אבל אני לא יודע לאן הם ברחו. אנחנו לא יכולים לחזור לישראל. כן, ראיתי את כל הפוסטים של ההורים שאומרים, הילדים מחכים לנו בבית, כאילו ממש הם מחכים לחזור לילדים. אבל בכל זאת, אתה יודע, זה עלות, זה מלונות, זה הוצאות, מה קורה, מה יעשו עם זה? בן אדם אחראי על עצמו, זה נכון גם על הסגר וגם בנושא של האכיפה. החלטת לצאת באמצע מגפה עולמית מהמדינה, אתה צריך לקחת בחשבון שיכול להיות שיהיו שיבושים, יכול להיות שאפשר לעשות להם איזושהי טיסת חילוץ, כבר עשינו את זה בעבר, בסגר הראשון שהיה מאוד מאוד נוקשה, אבל בגדול, זה חלק מהסיפור, זה חלק מהעניין, והם יצטרכו להישאר שם קצת, האומללים האלה בסיישל. אני חושבת שצריך גם לעזור להם לחזור, אבל גם לדאוג שהם יחזרו בצורה בטוחה, שלא תסכן את כלל הציבור. כלומר, לדאוג לכך שהם יהיה להם מקום במלוניות, שיאכפו את זה בצורה חכמה, שהם לא ילכו והדביקו בעצם את כלל הציבור, בגלל שהם היו בחול. כן, והיום באמת צפוי לעבור חוק האכיפה השוויונית, כשאומר בני גנץ, אם לא תהיה אכיפה, לא יהיה סגר. חד משמעית, זה בלתי אפשרי. לעשות סגר ולא לאכוף ולצפות מהאנשים, גם לתת להם את הכנסות בצורה שהיא לא כל כך, את יודעת, באופן שוויוני, ולצפות מהם להישאר בבית ולשמור על הסגר. כן. זה פשוט אבסורד בעיניי. דבר ראשון, בדמוקרטיה אני חושב שאם אתה מגיע למקום שאתה צריך להעביר בו חוק שנקרא חוק האכיפה השוויונית, אז אתה נמצא באיזושהי בעיה שהיא קצת יותר עמוקה מהסגר הזה. אבל גנץ לא באמת מתכוון לאכיפה השוויונית, הוא לא באמת מתכוון שיתחילו לאכוף על ההפגנות בבלפור. זה מס בחירות לדעתך? כן, זה הכל מס בחירות, וכמו שגנץ הוא היום פחות, כי הוא פחות כוח, אבל בגדול גנץ ודומיו, שהם האדמור של הפנאטים האלה מבלפור, גם החבר'ה החרדים ככה. העניין הוא לגבי מקדמי התחלואה בסופו של דבר. אפשר לדבר על ההפגנות בבלפור, ובכל זאת משרד הבריאות אמר שאין שם הפצת הקורונה. אין שום מומחים שאמרו שיש שם איזה שהם מקדמי תחלואה גבוהים יותר מבכלל הציבור, ועם זאת אפשר לדבר על עוד מגוון של אירועים שכן מקדמים את התחלואה בצורה בלתי יתואלת. אנחנו נדבר על ההפגנות האלה עוד בהמשך, אז תשאירו משהו לאחר כך, אבל אני כן רוצה לשאול אתכם, ממונה הקורונה, נחמנה, שמתייחס היום לירידה במספר החולים, והוא אומר, לא קבענו מדד של חולים קשים ליציאה. הם לא קבעו לדעתי מדד של חולים קשים לכניסה, אז בטח שאין מדד של חולים קשים ליציאה. כן. אני חושב שגם הם מופתעים קצת מהמוטציה הזאת, והם לא ממש יודעים מה קורה מימינה ומשמאלם, לא באשמתם, אנחנו מתמודדים פה באמת עם
מצב חדש, וגם כמו שאדלשטיין אמר, וכמו שכולם אומרים, זה לא רק אדלשטיין, אנחנו רואים בבתי החולים עכשיו דברים שלא ראינו בעבר, יש כבר טיפול נמרץ ילדים קורונה, אנחנו רואים את האנשים בהיריון, שנמצאות במצב קריטי, קורה משהו רע בחוץ. וכשקורה משהו רע בחוץ, עדיף להישאר בפנים אם אפשר. זה מה שמצופה מכל אזרח, לדעתי. עדיף להישאר בפנים ועדיף לחזק את מערכת הבריאות ואת המחקר ולהבין איך אפשר להיערך לזה בצורה חכמה יותר. הממשלה צריכה לקחת פה אחריות. זה לא הגיוני שבכירים במשרד הבריאות והממונה על הקורונה יגידו דברים, והממשלה תבחר להיות אדישה לזה. כן, טוב, זה לוקח אותנו הישר לעניין הבא, לעניין ההפגנות בבלפור. בואו נראה. לא יאמן. לא יאמן, פשוט בלתי נתפס. וריאנט בריטי, תוך דקה מדבק, אנשים פה בלי מסכות, אנרכיסטים פריבילגיים, בחסות היועץ המשפטי מנדלבליט, תראו מה הם עושים. אני עומד פה כבר רבע שעה, לא מצליח לזוז. רבים מהם בלי מסכות, שלא יספרו סיפורים, לא שומרים מרחק, אני לא רואה פה 2 מטר מאחד מהשני. פשוט בושה וחרפה. כן, אז בינתיים, למרות הסגר, מאות מפגיני בלפור צועדים לבית ראש הממשלה, שוב, מנסים לפרוץ מחסום. המשטרה משתמשת במכת"זית אחרי חודשים של איפוק והכלה. המפגינים תוקפים שוטרים, פוצעים שוטר בפניו. נועה, איפה הימים שהייתם רק מארגנים שם מעגלי יוגה מחוץ לבלפור? תראי, ליטל, אני חושבת שברור שזה חשוב שבהפגנות ישמרו על החוקים, בין אם זה לא לפגוע בשוטרים, מן הסתם, בין אם זה לעטות מסכות ולשמור על מרחק. ועדיין אני חושבת שעצם זכות הקיום של ההפגנות הזאת היא חשובה, היא קריטית לדמוקרטיה. אי אפשר להזניח אותה, גם לא במצב התחלואה כיום. אבל הנה, את רואה בסרטון, מצלמים אנשים בלי מסכות, בצפיפות, לא שומרים על מרחק. אני מסכימה איתך, חבל עליהם, חבל על כולנו. וצריך להדהד את המסרים שחשוב להטות שם מסכות, וחשוב לשמור על הבריאות גם שם, ועדיין, כמו שאמרתי מקודם, זה לא שמקדמי התחלואה שם הם גבוהים יותר מבכלל האוכלוסייה, זה לא שיש כאן איזשהן הוכחות חותכות לזה שההפגנות מקדמות את התחלואה כאן, אז לא צריך להפוך את זה למשהו שהוא יותר מזה. בסופו של דבר זה איזשהו ספין שנועד לבטל את ההפגנות האלה שנמשכות כבר חודשים, והמטרה העיקרית שלהם היא החלפת השלטון, מלחמה לדמוקרטיה, מלחמה בשחיתות, ולא צריך לשנות את הנושא. ההפגנות האלה לא היו ליום אחד, הם לא היו לא בשביל הדמוקרטיה ולא בשביל השחיתות, זה הפגנות של אנשים שמותר להם הכל, לא שונים מאנשים החרדים שמקיימים לימודים, או מקיימים חתונות, או שום דבר. אנחנו גם אחרי השלב שאנחנו צריכים הוכחות. יש לנו את כל ההוכחות שאנחנו צריכים כדי לדעת שהתקהלות של אנשים בלי מסכות, ובניגוד לכל ההנחיות, תוך כדי מגע מאוד הדוק, גורם להדבקה. אני מסכימה שאתם... ומעבר לזה, יש בחירות. אני מסכימה שאתם... יש עוד חודשיים בחירות, לכו לקלפי. אני מסכימה שהתכנסות ללא שמירה על ההנחיות היא בעייתית, ולכן אני שוב אומרת, אני לא חושבת שזה נכון להיות בהפגנות בלי מסכות. אני חושבת ש... ועדיין... עדיין חשוב לקיים אותן, עדיין חשוב לשמור עליהן. ובוא נזכיר גם את המוטציה הבריטית, שיש מומחים שאומרים שהיא מדבקת תוך דקה. לא, גם למה ההפגנות? אנחנו ב-23 במרץ הולכים לקלפי. אוקיי, למה עכשיו ההפגנות? מה אמור לקרות מהן? מה המטרה שהן מנסות להשיג? חלק מההפגנות, החשיבות שלהן זה לשמור על חברה אזרחית דמוקרטית חזקה, להראות שיש לנו כאן עדיין חברה שיש לה עמוד שדרה שדואגת לדברים שבהם היא מאמינה, שנלחמת בשחיתות, שלא רוצה לקבל ממשלה שמנותקת ממנה ולא רואה אותה ממטר, ויש חשיבות להפגנות חברה דמוקרטית. והם יצאו לקלפיות והם יצביעו, אני מקווה שיצביעו נכון למפלגות שמאל ולא למפלגות ימין. כן, אז הזכרת איתמר את הבחירות, מפרוץ המגפה כל הזמן דאגה כחול לבן לשמור על הזכות הדמוקרטית להפגין, ראינו את התמונות, הצפיפות, אי עטיית המסכות, אולי הלכו עם זה רחוק מדי, אולי נתניהו צריך להגיד חברים עד כאן? לא, אני לא יודע אם הוא מסוגל כרגע להגיד בכלל עד כאן, זה בכלל לא על הנייר, אבל ההפגנות האלה הם לא היו בעד שחיתות, ואני בכלל לא מדבר כבר על הקורונה, זה היו הפגנות מאלימות ביותר שנראו בישראל, כולל אתמול, כולל פריצות של מחסומים, כולל לפחות 2 אירועים שאנחנו יודעים עליהם, שכוחות הביטחון חששו לשלומו של ראש הממשלה, כולל התבטאויות מפורשות של אנשים מחוץ לבלפור, שמפעלו באלימות נגד ראש הממשלה, וכנגד משפחתו. הסיבה היחידה שגנץ וכל יתר האנשים נשכבו על הגדר בשביל זה, זה כי שירת האינטרס הפוליטי שלהם. ואנחנו גם רואים לפחות בסקרים שזה לא ממש ממריא מבחינת מנדטים הדבר הזה. זה פשוט מצחיק לקרוא לזה הפגנות הכי אלימות שהיו כאן, כשיש כאן לא מעט הפגנות, גם בתקופה הזאת של עוד כלל ציבורים שמקים שוטרים, מקים חיילים, ונוהגים באקטים מאוד מאוד אלימים ומאוד לא מקובלים. אבל אותם אף אחד לא מגבה. ממש לא נכון. מי מגבה אותם? ציבורים שלמים שמגבים אותם, ואני אגיד יותר מזה, גם את ההפגנות ואת האלימות שבהן לא מגבים, מגבים את עצם הקיום שלהן ואת החשיבות שלהן, ועל זה אני חושבת שאין מה להתווכח בכלל. ואני מסכימה איתך, ליטל, אני בעד שביבי יגיד, די, חלס, עד כאן, וירד מהכיסא שלו. זה אני חושב שצריך להגיד בקלפי. יש עוד פעם, עוד חודשיים, אתם יכולים ללכת לקלפי,
ולהגיד לנתניהו, לך, כרגע מה הפגנות מנסות להשיג? אני באמת לא מצליח להבין. אני גם לא לגמרי מצליחה להבין, אבל אני רוצה, נועה, שתראי את הדבר הבא. כן, אנחנו רואים פה עוד לוויה המונית, לוויה המונית של חרדים היום. עוד בירושלים, עוד רב חשוב. אתם רואים את הצפיפות, את מצדיקה את ההפגנות, את אומרת שאין שום נתונים שמעידים על הדבקה בקרב ההפגנות, זה מקובל עלייך? אני אגיד שאני רואה את זה ועצוב לי. באמת אני אגיד. לא בגלל שאני חושבת שהחרדים מסכנים את כלל הציבור. אני חושבת שהחרדים הם המופקרים הראשונים בתוך הסיפור הזה. אבל מה הם והאוכלוסייה הערבית. רק שנייה, אני אגיד, אני חושבת שגם פה זו הפקרה של הממשלה, שמפקירה אותם ולא אוכפת אותם בצורה חכמה ולא דואגת להם, ובסופו של דבר אפשר לראות את אחוזי התחלואה הגבוהים באוכלוסייה החרדית. בסופו של דבר הם אלה שסובלים מזה, הם אלה שחולים, אלה שנפטרים. זה באמת כואב לי לראות את הדברים האלה. ויותר מזה, גם אפשר לראות בציבור החרדי קולות שמבקשים אכיפה, שמבקשים את העזרה, שקוראים לזה שישמרו עליהם, שיעזרו להם, ואני חושבת שזו פשוט הפקרה בלתי יתוארת. וברור שגם התכנסות כזאת היא לא לגיטימית. התכנסות בגודל כזה, בלי שמירה על מרחק, בלי עטיית מסכות, בדיוק כמו שאמרתי על ההפגנות בבלפור. אבל שוב אני אומר, בדיוק, אני שוב חוזרת ואומרת, בכל התכנסות, ראינו את הסרטונים מההפגנות בבלפור, בלי מסכות, בלי שמירה על מרחק, מה ההבדל? לא, הסיפור הוא שלא ראינו את הסרטונים. כל מי שפתח טלוויזיה מהיום בבוקר ועד רגע זה, כולל רגע זה, אם תעברו לערוצים אחרים חס וחלילה, אתם תראו שם את ההפגנות האלה משודרות בתלוויה הזאת, שהיא בושה וחרפה ותועבה וחילול השם ברמות הגבוהות ביותר שיכולות להיות, בלופ משודרות. אנחנו לא, בהפגנות בבלפור ראינו שידורים מועדים, מדינה במחאה וגיבורים והירואיקה וכל מיני סלברטיז. אין הבדל בין שני הדברים, זה שני צדדים שבדיוק אותו מטבע. איך אתה משווה בין הלוויה לבין מלחמה על דמוקרטיה? איך אפשר להשוות מי בכלל? קובע, מי קובע? תגידי לי מה המדד שלך, איך את יודעת מה טוב ומה לא? אני חושבת ש... אולי הקורונה מבחינה בין התקהלות להתקהלות. כן. אני חושבת שיש, שיש פה חלק ממה שהופך את המדינה שלנו ליהודית ודמוקרטית. מי אל מחליט? מול הלוויה. את? אני יודעת להחליט על עצמי, ואני חושבת שאנחנו יכולים להחליט על עצמנו כחברה. אבל אנחנו לא מחליטים על עצמנו. למה לאלה מותר ולאלה אסור? אגב, לשניהם אסור, ושניהם צריך לבעוט מהרחוב. לשניהם, לדעתי, צריך שזה יעשה בכפוף להנחיות עם עטיית מסכות ובמרחק. אני חוזרת על זה שוב ושוב. חשוב לשמור על ההנחיות. ועם זאת, אני חושבת שהלוויה בזמן כזה, זה בעייתי מאוד. אולי הלוויה זה חשוב להם כמו שחשוב למפגינים ההפגנה. למה את מחליטה בשביל מישהו מה שחשוב לו? למשל. שאלה. שאלה במדינה דמוקרטית. שאלה, והתשובה היא ברורה. יש אנשים שמותר להם בישראל, ויש אנשים שאסור להם בישראל, וחרדים אסור להם. ובינתיים גם זה, וגם זה קורה. אז אני לא חושבת שמה שאתה אומר נכון. כן, אבל יש מישהו אחד, הנה, קודם ליטל הזכיר את המכתזית. המכתזית הזאת, גם בהפגנות שנוגעות למות אהוביה סנדק, וגם אצל החרדים, הופעלה תוך 3.5 שניות בכל הפגנה שלהם. נכון. היום הופעלה בבלפור, אתמול הופעלה בבלפור מכתזית, לדעתי, לראשונה מזה חודש, חודש וחצי. יש נכון. פה אכיפה בררנית מול אנשים פריבילגיים, משני הצדדים, רק שנגד חלק מפעילים מכתזיות, עלות ומכות, ונגד חלק עושים להם שידורים באולפנים. זאת המציאות, אי אפשר להתכחש לה. אוקיי. ומכאן, בואו נלך למקום קצת יותר אופטימי, החיסונים. היי, אני שולה, ואתם אומרים, למה אני נראית כמו רשת קאובוי? כיוון שאני בטקסס. אני כבר בחר כמה שבועות מנסית לחפש זריקת חיסון אחד נגד הקורונה, ואי אפשר למצוא את זה בכל ארצות הברית. ישראל יש כבר יותר מ-30% כבר חוסנו בגלל נתניהו הענק, אבל בארצות הברית רק 3% חוסנו, והרוב זה היה בטקסס ובפלורידה, שאר המדינות, בקנזס סיטי, מה שאני גרה, אין לא קנזס ולא מיזור, לא התחילו. כן, אז זה ממש היום מהטוויטר, ככה ישראלית שחיה שם בארצות הברית. כאן ראינו סוג של ירידה בנתוני התחלואה, 2,596 ישראלים שהובחנו אתמול כחיוביים לקורונה, בשבת חוסן הישראלי 3 מיליון, כשכמעט 2 מיליון ישראלים קיבלו את המנה השנייה של החיסון. נועה, שליש מהישראלים התחסנו, את חייבת להודות שזה מרשים. אני מודה שזה מרשים, אני חושבת שזה מצוין. אני פשוט חושבת שהקרדיט הוא לקופות החולים, ולתנועת העבודה שהקימה אותן, לביטוח בריאות חינם שיש כאן במדינה. אני חושבת שיש פה קרדיט קצת שונה. ביבי היה במקום הנכון, בזמן הנכון, מצוין. זה מצוין שכולנו מתחסנים, חשוב ששליש מהמדינה שלנו תתחסן ועוד ועוד, כן? איתמר, זה לא היה בנימין נתניהו שהרים טלפון למנכ״ל פייזר וישב עליו לילה אחר לילה? מה זה טלפון? 17 פעמים האיש הזה התקשר אליו. כן. זה העניין עם נתניהו. כל הדברים שהוא מפעיל עלינו, בסוף מפעיל גם כשהוא פונה כלפי חוץ. אני לא חושב שזה היה ברל כצנלסון שדאג לחיסונים האלה, בניגוד לדברים האלה. נתניהו יש לו פה אחריות, וגם לקופות החולים שהרימו פה מבצע
אני באמת, אני באמת, באמת חיי לא זוכר מבצע כל כך מרשים שמדינת ישראל לקחה בו חלק, בטח ברמה האזרחית. בהחלט מדהים, אני חייבת להגיד לכם, אני מדברת אתמול עם חבר טוב שלי, רופא, בבריטניה, שאומר לי שהם קיבלו את החיסון הראשון, ויש 3 חודשים עד החיסון השני, כי אין מספיק חיסונים. אז ממשלת בריטניה החליטה, בוא ניתן לכמה שיותר את החיסון הראשון, נתמודד אחרי זה עם החיסון השני. לנו אפילו אין את הדילמה הזאת. כלומר, כולנו מקבלים בזמן, עם תאריך, תוך 3 שבועות, את 2 החיסונים. לגמרי, ליטל, במקרה הזה יצא לנו פיקס שיש בחירות, ממש, ממש כשביבי צריך, צריך לחסן את כולנו, זה יצא בדיוק. אני צריך לחכות עם החיסון עד אחרי הבחירות. אבל אני אגיד... בוא נחכה שיהיה בחירות. לא, לא, אבל אני אגיד, באמת, אני חושבת שהקרדיט העיקרי הוא לקופות החולים כאן, ועם זאת אפשר לשמוע ולא מעט את הקריאות של בתי החולים, של קופות החולים, גם של בתי החולים כאילו הפרטיים, שאומרים, אנחנו רוצים לעזור, תנו לנו תקציבים, אנחנו מתמוטטים, אין לנו איך לקיים את כל הדבר הזה. ומי אשם בזה? הממשלה, שלא מעבירה מספיק תקציבים. בחיסונים הקרדיט הוא לקופות החולים. לא. במצב שהבתי חולים, הממשלה אשם. באיך שקופות החולים ניהלו את זה, וזה שהם הצליחו להגיע לכל כך הרבה, אז אולי בתי חולים לא ניהלו את זה. הם עשו את זה מצוין. אני לא חושבת שהם לא ניהלו את זה טוב, אני חושבת שהם פיזית קורסים. אין להם כוח אדם, אין להם מספיק תקציבים, חולי הקורונה. אוקיי, מי אשם בזה? אני מסכים. שוב, הממשלה, וזה שהיא לא מעבירה מספיק תקציבים. לא זכאית גם לקבל את הקרדיט על החיסונים. אני אומרת, כל הכבוד, באמת. אני חושבת במניעים, כן? אבל כל הכבוד. נועה, אני אוסיף לך עוד נתון למשוואה. בבריטניה רק 12% התחסנו בחיסון הראשון. בכלל המדינות באיחוד האירופי פחות מ2% מתחסנים. אצלנו שליש מהתושבים התחסנו. שוב, אני לא אומרת על זה מילה רעה, זה מצוין. באמת, אני אומרת, יצא לנו פיקס שזה לפני הבחירות וכל הכבוד, ואני חושבת שזה חשוב שכולנו מתחסנים. היינו צריכים חכות. איתמר, אתה חושב שהבחירות לא קשורות לזה שפתאום היה כל כך דחוף לביבי לחסן את כולנו, אחרי שהוא פתח וסגר ולא עניין אותו יותר מדי מה אחוזי התחלואה? יש מישהו בישראל שלא דחוף לו לחסן את כולנו? יש איזשהו מנהיג שהיה אומר לא, נעצור עד הבחירות? אני חושבת שזה לא עניין של לעצור עד הבחירות. אני חושבת שראינו כאן עד עכשיו התנהלות רשלנית, יציאה וחזרה מסגר בצורה שהיא באמת חסרת אחריות, לא דואגת לכלל הציבור שהם יצליחו להחזיק אותו. אבל אתם אלה שאמרתם למה לא פותחים, אנשים נאנקים, ואז כשסוגרים, אז למה לא פותחים? וכשפותחים, אז למה לא סוגרים? אז תחליטו. אנשים נאנקים כי לא סוגרים בצורה נכונה, כי לא נותנים להם את האפשרות לחיות. זה לא עניין של מה בכך. אנשים לא יכולים להישאר בבית, הם לא בוחרים בזה. ראינו את מה שאתה מכחול לבן פותח לפתוח את מסגרות החינוך. בגללו. ראינו את התחלואה עולה, נכנסנו שוב לסגר, ההתנהלות חסרת, אגב, זה מס בחירות, אם מדברים על, אנחנו לפני בחירות, הכי קל להגיד, תתנו לחדרי הכושר, תנו לבתי הספר, אני חושבת שחשוב לפתוח את זה בצורה דיפרנציאלית, להשאיר את הערים האדומות סגורות, לפתוח ערים ירוקות, כן להצליח לקיים את המשק. אגב, ירושלים היא עיר אדומה לחלוטין, אולי נעצור את ההפגנות בירושלים. אני אגיד לכם יותר מזה, שרון אלרועי פרייס אומרת שרק 5% מישראל הם ערים ירוקות. זהו, זה הכל. רק 5% מהערים. אבל אני רוצה להראות לכם את הסרטון הבא של צור גולדין מתראיין כאן בערוץ 20. בואו נראה. לצערנו, נאלצנו להגיש עתירה נגד מדינת ישראל, שדורשת לעצור את השבת התמיכה ההומניטרית, לא רק בקורונה, אבל באופן כללי במוקד הקורונה. המדינה הודיעה, הפרקליטות הודיעה מטעם המדינה שמדינת ישראל לא מתכוונת להעביר חיסונים לרשות הפלסטינית ולעזה, ושבוע אחרי זה התקנה שהממשלה דווקא כן מעבירה חיסונים גם לרשות הפלסטינית, ובשבוע האחרון גילינו שגם לעזה. כן, אז אומרות משפחות הנהדרים, למה שניתן חיסונים לרשות הפלסטינית ולעזה? למה שנעניק להם מחווה הומניטרית כשהם לא מחזירים את הבנים? דעתכם. צודק לגמרי, מה זאת אומרת? אתם רוצים לקבל את החיסונים שלנו, תחזירו לנו את הגופות של החיילים, את אברה מנגיסטו, שאני מקווה מאוד שהוא חי, ואת אישה מסד, שאני גם מקווה מאוד שהוא חי. ואין דבר כזה, אתם לא תקבלו מאיתנו סיוע הומניטרי בלי סיוע הומניטרי, ואם אתם לא רוצים, אתם יכולים ללכת לסינים או לרוסים ולבקש מהם את החיסון הרוסי והסיני, ולהתמודד עם הזנב שיגדל לכם, זה לא עניין שלנו. וזה בדיוק המדינה, עד כמה שידוע לי, באמת הבירה את התרומות שהיא קיבלה מרוסיה, ושוב, ואני חושבת שהבעיה פה היא שהיא לא מצהירה על זה, שהיא לא אומרת את זה בצורה גלויה, שאנחנו מדינה יהודית, מוסרית, שדואגת גם לפלסטינים, גם לשכנים שלנו, לוקחת אחריות אזורית ורואה את כלל הציבור. למה שהם לא יקחו נגיד אחריות פעם על עצמם? ככה, זה דרוק רעיון פה. יחסי הכוחות לא שווים, איתמר. אין כאן יחסי כוחות שוויוניים. קחו חצי מהמימון שאתם נותנים למשפחות של אנשים שרצחו ישראלים, קחו את הכסף הזה, תשלמו לנו, תנו לנו את הכסף,
אנחנו נמכור לכם את החיסון. אני חושבת שהבעיה הפלסטינית היא ברורה. זה ברור שיש איזשהו נתק בין ההנהגה לבין הציבור, שגם סובלים ספציפית בעזה מחמאס, וגם, וגם בגדה. יש כאן איזושהי בעייתיות, ואנחנו כישראל, איך במדינה, איך אני אחראי לבעיות כי אנחנו המדינה, אבל... אנחנו הריבון כאן, הם עדיין אין להם מדינה, אין לנו מדינה, אין להם, על עזה, על אין, להם, אין להם מדינה עצמאית משלהם, הם עדיין תחת אחריותנו במידה רבה. למה? איפה הם תחת אחריותי? מה, במה אני אחראי? בעצם זה שאתה פותח וסוגר ונותן להם אפשרות אם להיכנס או לתת. זה הגבול שלי. איתמר אומר ראש הממשלה, בנימין נתניהו, הפלסטינים נכנסים לכאן לעבוד, כך שיש לנו איזושהי אחריות על המצב התחלורה ברשות. אז אל תיתן להם להיכנס לכאן לעבוד, זה מאוד מאוד פשוט. אני לא מבין, אני צריך לשמור על הציבור שלי. אני לא רוצה שאנשים יהיו חולים אצלי. אם הפלסטינים מעדיפים לקחת את כל המשאבים שלהם, ולהשקיע אותם בטרור, ולהשקיע אותם במשפחות של רוצחים, ולגנוב את הכסף בשביל ההנהגה שלהם, שזה מה שקורה, למה אני צריך לשלם על זה? למה טרור צומח? למה אתה חושב שאנשים בוחרים בטרור? כי יש אנשים ששונאים יהודים ומעדיפים להרוג אותם. ואתה חושב שאם היו להם חיים מספיק טובים, והייתה להם עבודה, והייתה להם פרנסה, והייתה להם כלכלה ובריאות, הם היו בוחרים בטרור, הם היו בוחרים ללכת להתאבד. אני מכיר עם שחי בגולה די הרבה זמן, וחי בתנאים לא טובים, ולא קידמו אותו, ורדפו אותו, והתנהגו אליו בגזענות ובאנטישמיות, ואני לא זוכר אוטובוסים בברלין, בלונדון, או במרוקו, במרקש, מתפוצצים על ידי יהודים. אני חלילה לא מזלזלת לרגע אחד במה שקרה ביהדות התפוצות כשהיינו באמת בגולה, ועדיין אני חושבת שמה שקורה, והתנאים ההומניטריים שיש כיום לפלסטינאים, אין מה להשוות. אז זה רצח. אין איפה להשוות. אוקיי, אז אנחנו מצדיקים רצח. אני חלילה לא מצדיקה רצח, ממש לא. אני אומרת שאנחנו צריכים לדאוג גם להם. נועה, אם יש להם כזה מחסור בכסף, למה המשרד השלישי המתוקצב ברשות הפלסטינית הוא משרד לענייני שהידים? כלומר, מיליוני שקלים הולכים למשפחות של שהידים. שוב, ליטל, ברור שיש כאן הרבה מאוד בעיות. אני לא עיוורת לזה. אני חושבת שעל מדינת ישראל לקחת אחריות, לפתח שם את הכלכלה, לפתח מנהיגות, לדאוג לכך שהאוכלוסייה שם תצליח להשתקם. מה הם צריכים לעשות? מה התפקיד שלהם? התפקיד שלהם כרגע בתוך הנהגה שקולט אותם, ולא נותנת להם הרבה מאוד אפשרויות, ברור שהמצב בעייתי. אז למה הפלסטינים ולא סוריה? למה שלא נדאג לסורים? סובלים גם, בוא ניתן גם חיסונים לסורים. כי יש להם מדינה משל עצמם. לפלסטינים יש נשיא, יש ממשלה, יש פרלמנט, יש בורסה, יש להם ערים שלהם, זכות הצבעה, דרכון. למה הם לא יכולים לדאוג לאזרחים שלהם פעם אחת? כי הם תלויים בנו כלכלית לחלוטין. בנו? אין להם מדינה, אין להם מדינה מוצרת, אין להם גבולות מוצרים, אין להם שום דבר שהוא מובהק וברור עם אוטונומיה משל עצמם. בעזה אין דבר כזה, כי כל מה שאמרת עכשיו קיים בעזה. אוקיי, ואנחנו עדיין אחראים על רוב המחסומים שם. על רוב האפשרויות שלהם לצאת ולהיכנס. אין אף מחסום בעזה. טוב, נראה לי שמצינו את הדיון הזה, ואנחנו נדבר על ההסתננות של הפלסטינים לישראל ממש מיד, אבל בואו נעבור לעניין הבא. הזמן שכל מדינת ישראל תהנה מהמנהיגות שלך ומהיכולות שלך. ערב טוב. מדינת ישראל נמצאת בצומת קריטי. יישר כוח. תודה. כן, אז ביום חמישי סוגרים את הרשימות, עוד מחכים לחיבורים משמעותיים בימין ובשמאל. האם מרב מיכאלי תחבור לאופר שלח ולחולדאי? מה קורה עם מלחמות האגו בציונות הדתית? אולי נתחיל איתך, נועה? מה קורה שם? רון חולדאי אומר שהוא לא יתמודד ברשימה עצמאית, ניסן קורן פורש מהחיים הפוליטיים. אגב, בוא נזכיר, זה אותו ניסן קורן שהיה עד לפני חודש בגללו הפילו את הממשלה. אין ספק שהמצב הפוליטי מדיר שינה מעיניי, ואני באמת חושבת המון על איזה ייחודים יהיו ואיך אנחנו יכולים לקדם את זה. אני, השאיפה שלי מן הסתם, כיור צעירי וצעירות מפלגת העבודה, זה שתהיה איזושהי מפלגה גדולה יותר במרכז שמאל, שתהיה בהנהגת מרב מיכאלי. אני מקווה שאליה יצטרפו, בין אם זה אופר שלח, בין אם זה באמת רון חולדאי מתוך הישראלים. את מתמודדת בפריימריז מחר? אני באופן אישי לא. למה? חבל. אני מקווה שזה יקרה באיזשהו שלב, אבל כרגע זה עוד מוקדם, ואני חושבת שחשוב לייצג את הקול הצעיר, גם בכובע שאני יושבת בו היום, כיור המשמרת הצעירה. אני חייבת אגב לשאול אותך, כי קראתי ציוץ מצחיק בטוויטר שאומר, למה כשמפלגת העבודה היו בראשה פרץ ואבי גבאי, היא לא עברה את אחוז החסימה, פתאום יש מישהי אשכנזית בראש, זהו, 5 מנדטים. מה את חושבת על זה? אני חושבת שזה קצת פשטני הניתוח הזה. לדעתי מה שקורה היום זה בעיקר
שאנחנו באמת עוברים בסקרים כרגע את אחוז החסימה בזכות זה שמרב מיכאלי לא נכנסה לקואליציה. אני חושבת שהציבור השמאל והמרכז לא סלחו לא למפלגת העבודה ולא לכחול לבן על הכניסה לקואליציה, כן. ולדעתי על זה, וגם כי היא דמות ראויה ומוכשרת, ואין ספק שיש סיבה לבוא ולהצביע לנו. יהיה מעניין, אין ספק, פליישמן, בינתיים גם בציונות הדתית פיצולים. למה איתמר בן גביר בכל מערכת בחירות נזרק מתחת לגלגלים? זו שאלה שאת צריכה לשאול, אם הוא בוחר להיזרק מתחת לגלגלים וכל מערכת בריאות, כל מערכת בחירות לבזבז כמות כזאת או אחרת של קולות. פעם שעברה זה היה 17,000, זה בערך חצי מנדט פלוס מינוס. אני לא רואה פה את החיבור הזה קורה, לא חושב שיש סיבה שהחיבור הזה יקרה. אבל עוד פעם, זה אנשים שהם קצת שקועים בתוך עצמם, קצת לא מבינים את הערך האלקטורלי שלהם. אבל את יודעת, כאילו, יש לנו צרות של עשירים. מה-80 מנדטים בסקרים, ואת כאילו גם לוקחת לי את כל הכיף, ליטל. את שואלת אותי על ימנים, עם כל שאני אוכל לחגוג פה לשמאלנים, שעושים ומשפצים כמו המבות. ועדיין, איתמר, גם אצלכם הרסיסי המפלגות לא חסרים, וגם שר ובנט בזמן האחרון קצת יורדים. זהו, אז אולי הערכה זהירה שלכם לסיום, האם ההתחזקות הזו של לפיד תוביל לירידה חדה של סער, כי קולות השמאל ילכו עם יאיר לפיד? אני מאוד מקווה. אני חושבת ש... מישהו שמגדיר את עצמו כשמאל, שמאל מרכז, שמצביע לשר, זה הזוי מבחינתי, הוא בן אדם ימני לא פחות מביבי, אם לא יותר, איש של ישראל השלמה, בעד הפרטות, כאילו באמת, זה מגוחך בעיניי, שאנשים שהם במרכז יצביעו לשר או לבנט. כן, אני לא מבין למה שבן אדם שהוא יש לו דעות שמאלי, רוצה להצביע לשר או בנט, ולכן אני חושב שבסוף הם ילכו ללפיד, בטח אם הוא רואה כמי שיכול לנצח, אבל אני לא רוצה לבאס את נועה, אבל גם יאיר לפיד הוא איש של הפרטות. ושל שוק חופשי וליברלי. אני מסכימה, בדיוק בגלל זה. אני כן רוצה להרגיע אותך שזה לא יקרה. אל תדאגי, אף אחד מהם לא יעשה את זה. בוא נראה, אוקיי. בוא נראה. נועה חסידו, איתמר פליישמן, תודה רבה לכם. היה מרתק. תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. היום הובא לאישור הממשלה הקמת אגף חדש במטרה שיעסוק בסיכול הפשיעה במגזר הערבי. מצטרף אלינו מוחמד קאביה, יועץ אסטרטגי. שלום, ערב טוב. ערב טוב, לטל לך ולכל הצופים. כן, אז כבר תקופה ארוכה שאנחנו רואים את ראש הממשלה בנימין נתניהו מנסה להושיט יד למגזר הערבי. עכשיו מה, מקימים ועדה חדשה שתעסוק במיגור הפשיעה? זה יהיה אגף חדש שנקרא אגף סייף. בערבית, בעברית זה חרב, ובמושג זה קיצור למושג סיכול הפשיעה בחברה הערבית. זה אגף חדש באמת שהשר אמיר אוחנה מביא אותו לאישור הממשלה היום, לראש הממשלה, לאגף שמטרתו לטפל בפשיעה במגזר הערבי, שכבר מכה שנים בחברה הערבית וגובה קורבנות מקרב החברה, והנה ראש הממשלה איך שהבטיח, הוא מקיים, יחד עם שר ביטחון פנים ויחד עם מפכ"ל המשטרה החדש, הם מביאים את האגף הזה כדי לטפל בפשיעה במגזר הערבי. אז מה עוד יש לעשות שעוד לא עשו? כלומר, שהממשלה הזו עוד לא עשתה? האגף יעסוק במיפוי וניטור סכסוכים עוד לפני, ולסכל פשיעה עוד לפני שהיא קורה, סליחה, קורית, וזה מה שיעשה האגף הזה, בעצם להתביית על ארגונים עבריינים, ולנסות לסכל על ידי מודיעין ועל ידי אמצעים ויכולות חדשניות, שלא השתמשו בהם בעבר, לנסות ולסכל את הפשיעה ואת הרציחות עוד לפני שהם קורו. כן, כשבאמת ראינו את ההפגנות בסוף השבוע שעבר באום אל פחם, בעוד מקומות, ממש הפגנות מחוץ לתחנות משטרה שזועקות מצד הציבור הערבי ואומרות, טפלו בנו, למה לא מטפלים במצב? אני מבין את כאבו של הציבור הערבי, זכותו המלאה למחות כנגד הפשיעה, אך יש דבר לא פחות חשוב, כשאנחנו מוחים נגד הפשיעה, אנחנו חייבים להיות זהירים, לא לעשות את זה בדרכי אלימות, ולא לתת אנשים לאנשים בעלי אינטרס להסיט את הדבר הזה, ולהסיט לאלימות כנגד המשטרה. בסופו של דבר יש רק משטרה אחת במדינת ישראל, משטרת ישראל, וזו היא שצריכה לטפל ולמגר את הפשיעה במגזר הערבי. אם אנחנו נבוא
ונתקוף אותה, אז לא יהיה לנו משטרה אחרת, ואין לנו משטרה אחרת. אבל אולי יש איזושהי תחושה בציבור הערבי שהמשטרה אולי חוששת להיכנס, אולי יותר מסוכן שם, אז מראש, אתה יודע, נזרים, לוקחים משנה זהירות לכל מה שקורה שם במגזר הערבי, אנחנו יודעים על כלי נשק, לא מעט, לא חוקיים שמסתובבים במגזר. זה מורכב, אבל המשטרה, ראינו בשבועות האחרונים שהמשטרה רוצה להיכנס, היא תיכנס בכל הכוח, ותיכנס כמו שצריך בארגונים העבריינים, והיא יודעת לעשות את זה טוב מאוד. אך אני, מה שאני אמרתי, אני אומר את זה כאן בזהירות, יש גורמים פוליטיים שמורים שבזמן האחרון יש נטייה לציבור הערבי לעזוב אותם, לנטוש אותם, וכן לבחור בצד האחר, שכל הזמן ניסיתו נגדו, אז הם רוצים להדליק את הרחוב הערבי, וכדי ליצור משבר בין הממסד לבין האזרחים הערבים. Mm-hmm. אבל אני מאמין שהאזרחים הערבים הם מספיק אינטליגנטים וחכמים בשביל לא ליפול בבור הזה. כן, אז ממה שאתה שומע בקרב החברים שלך, השכנים שלך, אתה באמת רואה תזוזה של קולות לעבר מפלגות ציוניות, מה שנקרא? בהחלט, הציבור הערבי במשך שנים הצביע לאותה רשימה משותפת שלא הביאה תוצאות, בסופו של דבר הם רואים, ושמי שמביא את התוצאות, מי שמביא הסכמי השלום, מי שמביא את התוכנית למיגור הפשיעה, כנגד מיגור הפשיעה זה דווקא מפלגת השלטון, מפלגת הליכוד, בהנהגת בנימין נתניהו והשר ביטחון פנים אמיר אוחנה, שמביא את ההחלטה הזאת, הקמת האגף החדש הזה לשולחן הממשלה היום, והם רואים שהם צריכים להיות, אם הם רוצים באמת להשפיע, אז כנראה שהם צריכים להצביע למפלגה הנכונה. כן, ואם באמת אתה יכול לספר לי קצת על מה שהולך להיות בתוך הוועדה הזו, או מה הם הצעדים שהולכים ליישם כדי באמת למגר את הפשיעה הגואה במגזר הערבי, אגב, רק מתחילת השנה, למעלה מ-20 מקרי רצח, ואנחנו רק בסוף ינואר, יש לציין, כן? איך שהזכרתי מקודם, האגף יביא, זה אגף חדש, מקימים אגף חדש במשטרה, בפיקוד דרגת ניצב, שיביא יכולות ואמצעים שלא היו בעבר, כדי למפות ולנטר ולעשות עבודות ניטור של הסכסוכים בחברה הערבית. המטרה הסופית היא להגיע לאותו רצח עוד לפני שהוא קורה, ולסכל אותו מבעוד מועד על ידי עבודה מודיעינית, על ידי כל מיני אמצעים ויכולות מודיעינית שלא היו בעבר בשימוש, או שהיו בשימושים לדברים אחרים, כמו סיכול פיגועים ודברים כאלה. Mm-hmm. ואיך שראינו בשבועות האחרונים, אנחנו רואים את הימם, היחידה הכי טובה בעולם ללוחמה בטרור של המשטרה של משטרת ישראל, היא נכנסת ונאבקת ונלחמת נגד ארגוני הפשיעה, זה צעד מבורך, לא ראינו אותו בעבר. וגם היחידה הטקטית מתחילה להיכנס, זה כמובן לאחר שהשר לביטחון פנים אמיר אוחנה שם את מיגור הפשיעה בחברה הערבית כאחד מהיעדים המרכזיים שלו, וגם הרוח החדשה שמביא המפכ"ל החדש ניצב קובי שבתאי. כן, השאלה היא מוחמד, אתה חושב שהשורש הבעיה נעוץ רק אצל המשטרה והממשלה, כי כשאנחנו רואים ריבי חמולות בתוך המגזר הבדואי, כשאני מראיינת כאן את ראש עיריית אום אל-פחם, שאתה יודע, אנשי עירייה שם מאוימים, אנשי עירייה שם נרצחים, אולי הפתרון צריך להגיע מתוך המגזר, כן. אם הובן או נשמע מדבריי שאני מטיל את כל האחריות על המשטרה, אז אני מתנצל, כי זה לא זה כוונתי. כוונתי היא להגיד שהמשטרה עושה בתחום שלה, אבל כן יש אחריות עלינו ועל החינוך והתרבות בתוך הבתים. הכל מתחיל ונגמר בבית, ולכן אני חושב שמגיע הזמן שאותם אזרחים שנחווים מאותה פשיעה שפוגעת בכולם, בסופו של דבר לצאת ולהגיד לפושע מול העיניים, אתה פושע, אתה לא חלק מהחמול, אתה לא חלק מהמשפחה, ועליך לצאת החוצה ולהפסיק את הדברים שאתה עושה במיידי. אז כן, זה חינוך, זה תרבות, אנחנו צריכים להפסיק תרבות נקמת אדם, אנחנו צריכים להפסיק כל מיני דברים שהיו רלוונטיים לכמה מאות שנים אחורה ולא להיום. מוחמד קאביה, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה לכם. עכשיו אנחנו עם מחווה מקסימה בזמן הקורונה. דפנה ויניב, בעל ואישה, החליטו לשמח ילדים חולים בתקופה הזו של הקורונה והסגר, ולשלוח משלוחי מנות לילדים חולים מאושפזים. הם נמצאים עכשיו איתנו, דפנה ויניב קלזן, שלום, ערב טוב.
שלום וברכה, ערב טוב. אז מאיפה הגיע, הרעיון ליוזמה המקסימה הזו? זה משהו שחשבנו עליו כבר תקופה, ועכשיו גם עם הקורונה זה עוד יותר התעצם. זה התחיל מזה שאנחנו רצינו ליזום איזה משהו בסגנון, לתרום בעצם לילדים מאושפזים, וחשבנו דווקא על בית חולים דנה, מכיוון שאני הייתי מאושפזת שם בתור ילדה 3 שנים, ואז בעצם נתקלנו במודעה הזאת של האגודה למלחמה בסרטן, שהם מפרסמים את המשלוחי מנות למכירה. אז אמרנו שזאת הזדמנות, גם הקורונה, שאנחנו לא יודעים באמת כמה ילדים יפגשו אנשים בפורים ויהיו להם את הביקורים הרגילים, וגם זו תרומה כפולה בעצם, כי קונים את המשלוחי מנות מהאגודה למלחמה בסרטן, ובעצם מעבירים אותם לילדים בבתי החולים. מדהים. התחלנו ביוזמה קטנה של 100 ילדים בבית חולים דנה, אמרנו נשלח את הפוסט למשפחה ולחברים, ונראה לאן זה יתקדם. וברוך השם לאט לאט זה גדל וגדל, וראינו שיש לנו יותר מ-100 ילדים, אז הרחבנו את הפרויקט הזה בעצם לעוד בתי חולים, לבית חולים זיו, לבית חולים פוריה, למחלקות ילדים שם, וגם לכמה בתי ילד ברחבי הארץ. כן, כשהיום איך אתם בעצם מגייסים את הכספים, את התרומות, איך אתם משנעים את כל הדבר הזה? הפרויקט הזה, כמו שדפנה אמרה, הוצאנו פוסט, ובאמת כל החברים במשפחה העבירו לנו את הכסף, ואנחנו עשינו את הקנייה המרוכזת מהאגודה למלחמה בסרטן. חייבים לציין שכיוונו לבית חולים דנה ל-100 מנות, ואחרי שעתיים כבר הגענו גם סכום כפול, ובבוקר שאחרי בכלל, ומשם הגיע הרעיון להמשיך לבית חולים זיו ופוריה, בעיקר מהחברים ומהמשפחה, אבל באיזשהו שלב גם התחלנו כבר לחשוב לקראת פסח מרוב הפניות המרובות שהיו לנו. כן, מדהים. מה התגובות מהילדים, מההורים? הילדים עדיין לא קיבלו את המשלוחים, זה יגיע אליהם בהמשך. אנחנו מקווים שבשבוע, שבועיים הקרובים, אנחנו אמורים לקבל אלינו את המשלוח של המשלוחי מנות. המשלוחים עצמם מורכבים בעצם גם ממשלוחי מנות של האגודה למלחמה בסרטן, מבעצם חטיפים, וגם עשינו קנייה נפרדת של כל מיני עבודות יצירה ומשחקים קטנים כאלה שאפשר להכניס פנימה, וזה כל ילד יקבל שקית כזאת, וכל המוצרים מגיעים אלינו, אנחנו פה עם המשפחה נעשה את המארזים הגדולים ונתחיל לחלק את זה. אם תהיה אפשרות עם הקורונה ללכת לחלק ממש לילד בבתי חולים, אנחנו מאוד נשמח שזה יקרה. ואם לא, אז אנחנו נביא את זה לרכז בכל בית חולים, והם יחלקו את זה שם במחלקות. מקסים, פשוט מקסים. אז מי שרוצה לתרום, לעזור בחלוקה, להתנדב, איך הוא יכול לעשות את זה? אפשר לפנות אלינו. כרגע, אם נצטרך עזרה בחלוקה ובבתי חולים, שוב, זה תלוי בקורונה, אבל כמו שבעלי אמר, לקראת פסח אנחנו רוצים להוציא גם עוד פרויקט לעזרה למשפחות נזקקות, שעכשיו עם המצב בארץ זה רק הולך וגדל, של תרומות מזון או מצרכים, אז אנחנו גם בהמשך נוציא על זה פוסט, ותמיד אפשר לפנות אלינו בטלפון שלנו, אנחנו מזמינים. מדהים, מדהים. דפנה ויניב קלזן, יוזמי משלוחיוך, שרק נמשיך לראות עוד ישראלים יפים כמוכם. תודה רבה, תודה. תודה רבה לכם, ערב טוב. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה בהיר, תחול עלייה ניכרת בטמפרטורות ויעשה חם מהרגיל לעונה ויבש. ינשפו רוחות מזרחיות ערות, בעיקר בצפון הארץ ובהרים. בשלישי יהיה יבש וחם מהרגיל לעונה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. אנחנו נהיה כאן גם מחר ב-6.